סוף סוף יש בצפון היצע כל כך גדול ומכובד של גופי תאורה, של קמינים, של פתרונות חכמים. סניף מדהים, באמת שחסר לנו חנויות של גופי תאורה שרואים בהם ככה מבחר, כזה משובח, באמת בסטנדרט מאוד גבוה. אני מאוד אוהבת את הגופים של טכנולייט, באופן אישי יש לי בבית. גופים מיוחדים, כיף להגיע לפה, אחלה צוות. אולם תצוגה חכם, מדויק ומקוטלג בצורה יוצאת דופן, נעים. אני מאוד אוהבת את המגוון, את המרווח, אני חושבת שמאוד מקצועיים. סניף מהמם, ממצה, מסודר בצורה נכונה, לפי אזורים, לפי תאורות חוץ, תאורות אווירה, תאורות פנים. שמחתי לראות שיש לכם את האתונול, ואני רואה שיש לכם פה פיסים ממש מיוחדים ומדהימים. מאוד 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 אהבתי את העיצוב. מהמם, דברים מהממים, חדשים, שעוד לא ראיתי, אהבתי ממש. ממש יפה פה, הגופים מהממים, באמת, ממש מומלץ להגיע ולהתרשם. כולם מקסים ותתחדשו ושיהיה המון המון בהצלחה, שמחנו לראות שיש לנו את הפתרון פה.